חיים במנהרה צ'ק. נכנסים. וואו, מה זה? אמא, יש פה קולטיקים. אני הולכת לבדוק מה יש במנהרה. לא אכפת לי מהקולטיקים. וואו. מנהרה חשודה. קצת מפחיד. וואו. איפה? וואו, מה זה? מה זה? מה זה? וואו. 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 וואו, מה יש שם? וואו. וואו, לא מפחיד פה בכלל. אמא, עלה! מה זה החור הזה? אמא! אני מפחדת להיכנסים לצרה הזאת. זה מנהרת חרא. אני חי 20 שנה במנהרה, לא רע אור. רק רוע אתם מכוונים. הנה החרטית הזאת. תראו מה זה החרא הזה. נפלנו. מה זה החרטית הזאת? אני חיה פה במנהרה. אפשר לחיות פה במנהרה 20 שנה. טוב, מה עושים? היום עשינו צ'ק, מה יש במנהרה? בסרטון הבא, נפתח במקום הזה, ביי.